אנחנו פותחים מושב בכנסת, הזדמנות מצוינת להעביר עוד ועוד חוקים של עוצמה יהודית, חוקים שיגבירו את המשילות, חוקים שיאפשרו מלחמה בטרור, חוקים שיאפשרו מאבק למען ביטחון מדינת ישראל. הזדמנות גדולה שלנו השבוע בחוק גירוש משפחות מחבלים של אלמוג כהן, שאני מאוד מאוד מצפה, מקווה שהחוק הזה יעבור. עם אמא, אבא, אח, ילד, ילדה של מי שעשה פיגוע, ידעו שהם מגורשים מכם, זה שעשה את הפיגוע יחשוב פעמיים. איסור העסקת מורה שמסית לטרור, חוק של פוגל, חבר כנסת פוגל, יושב ראש הוועדה לביטחון הלאומי, צביקה שלנו, שזה חוק חשוב ביותר, שיש בו גם מסר מאוד מאוד ברור כלפי אותם מורים שמסיתים, שפועלים נגד מדינת ישראל. זה חוק שמאפשר לשלול תקציבים מאותם מוסדות חינוך. חוק מוות למחבלים, שאנחנו מצפים מראש הממשלה להסכים ולהבין שזה צו השעה. וחוק של לימור סון הר מלך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, שמאפשר מאבק בסטודנטים שמסיתים לטרור. אנחנו מחוקקים את החוקים האלה, פועלים למען החוקים האלה, תוך כדי מאבק שלנו והשפעה מאוד מאוד גדולה שלנו במה שקורה בממשלת ישראל, בקבינט המצומצם. זה לא סוד שאני בחודשיים האחרונים נמצא שם, ואני חושב שאתם גם מרגישים את השינוי הגדול שיש, ואני מצפה ומקווה ומייחל לכך שהשינוי הזה יימשך. אנחנו דורשים עד הניצחון המוחלט, ניצחון מוחלט בצפון, ניצחון מוחלט בעזה, ניצחון מוחלט מול איראן, ניצחון מוחלט שיאפשר לנו גם להשיב את החטופים הביתה וגם להשיב את כוח ההרתעה למדינת ישראל.